בוא נגיד בוקר טוב לעוד אדם טוב, חבר הכנסת חנוך מלביצקי מהליכוד. בוקר טוב, חנוך. בוקר טוב, שי, ובוא בתפילות שלנו הבוקר ובמחשבות בכלל נחשוב על לוחם האש שנאבק על חייו בבית החולים. הלוואי, הלוואי, הלוואי שנשמע חדשות טובות. בהחלט מקרה מאוד מאוד עצוב ומאוד מאוד קשה. בוא נעבור לעוד דברים שכמובן לא בקונטקסט הזה, אבל גם הם לא נעימים. בכלי התקשורת לאחרונה, בימים האחרונים, פשוט קמפיין תבהלה חסר תקדים. צה"ל מתפרק, אין כשירות, מקצרים את קורס הטיס, אנחנו ערב סגירת צה"ל. איך אתה רואה את הדברים? זה כמו שאמרת, קמפיין תבהלה שמריצים, גם כל הסיפור פייק שהחזיק אתמול מהדורות שלמות בערוצים אחרים, ופמפמו את זה למרות שכבר יצאו הודעות הכחשה, כאילו ראשי מערכת הביטחון הולכים לצאת לציבור באיזו הודעה דרמטית. יש פה, ואנחנו עומדים מול קמפיין ממומן של הסתה, של סרבנות, של רצון לפגוע בכל המערכות של מדינת ישראל. כל המערכות של מדינת ישראל אין שום דבר קדוש, אין קווים אדומים, וזו המערכה שאנחנו ניצבים מולה. מה עושים? מה עושים? איך אנחנו, איזה דרך יש להשיב, אתה יודע, מלחמה כמובן מטאפורית, שערה, מול קמפיין התבהלה הזה שמצליח לערער את הציבור, כנראה גם את הצבא, ויותר גרוע מזה, מגיע גם לאוזני האויבים שלנו, ונותן להם תחושה שאנחנו ערב התפרקות פה. נכון. עכשיו, קודם כל, מבחינת הכשירות, צה"ל כשיר ונכון לעמוד במשימותיו. זה חשוב להגיד. יש לנו ראש ממשלה ושר ביטחון מצוינים שעושים ימים כלילות ודואגים בדיוק לדבר הזה, ואני חושב שבנושא הזה, כמה שפחות נדבר ונשאיר את הדיבורים, אם בכלל האנשים הללו עדיף. מבחינתנו, אנחנו צריכים להמשיך כרגיל, להמשיך לנווט את הספינה במים המאוד מאוד צוערים האלה, לבוא ולהמשיך לנסות ולממש את המדיניות שלנו באחריות מצד אחד, ומצד שני כל הזמן להיות עם יד. להמשיך התובנה, הקואליציה תמשיך במהלך שלה לממש את הרפורמה המשפטית? אני חושב שהיה אצלכם אתמול שר המשפטים ודיבר בצורה מאוד ברורה. הנושא הזה הוא לא נגנז ולא שום דבר. כן נכון לעשות אותו באחריות, ומכיוון שאנחנו רואים שכרגע אין לנו פרטנר בצד השני, אין אף אחד באופוזיציה שמוכן להידבר, אין אף אחד שמוכן לגלות אחריות וקצת לעלות מעל השיקולים הפוליטיים הצרים ולראות מה עושים. מצד שני, הקולות על הסכמה רחבה, אנחנו רואים שגם הרבה מאוד אנשים סוברים שבטח הרפורמה כמו שיריב לוין הביא אותה כבר לא תקרה. אני לא יודע, אני חושב שאנחנו, יש לנו 4 שנים לעבוד, לא צריך לגמור כל דבר בחצי שנה, זה גם לא נכון. האתגר הבא, כפי שאני מבין אותו, זה הוועדה למינוי שופטים. אתגר שאנחנו נעסוק בו במושב הבא. נביא מתווה אחראי ונכון למדינת ישראל. ונתקדם משם לאט לאט ובזהירות, כאשר כל הזמן, וזה חשוב, ידינו מושטת לשלום, ידינו מושטת להידברות. בכל רגע נתון נהיה מוכנים להיכנס להידברות עם כל צד אחראי שירצה לעשות את זה. אבל האיומים הללו והקמפיין המטורף וחסר האחריות הזה לא יגרום לנו לא לממש מדיניות. זה לא יקרה. אוקיי, במקביל עולה השאלה, היה ובית המשפט, ומסתמן שזה כבר מתחיל להיות יותר ריאלי ממה שסברנו, יפסול את התיקון לחוק יסוד השפיטה בנוגע לעילת הסבירות. האם הממשלה תכבד או לא תכבד את הפסיקה? אני לא רואה מצב שבו בית המשפט יפסול את התיקון הזה. האפשרות נראית עושה רושם יותר ויותר ריאלית, חבר הכנסת מלביצקי. מי שעוקב אחרי התקשורת, מנסים הפרשנים המשפטיים, רואה שזה כנראה מה שנקרא על הפרק, והעובדה גם שבית המשפט העביר את הכין את הקרקע עם 15 שופטים, כנראה שהם מכינים לנו איזו הכרעה דרמטית. גם בהרכב של 15 שופטים, סליחה, אפשר לבוא ולהגיע לכל מיני החלטות שהן לא בדיוק הפסילה של התיקון הזה. אני לא מאמין שתהיה פסילה של התיקון הזה. זה יהיה מעשה באמת חסר אחריות מצידו של בית המשפט, ואני לא רואה אותו מגיע לנקודת השבר אחריות, הזו. ראינו המון המון אחריות מצד בג"ץ עד כעת בכלל. כל המחאה הזו מתנהלת בלי חציית קווים אדומים בכלל.
כן, באירוניה זה נאמר כמובן. אותי לא צריך... אני יודע, אותי לא צריך לשכנע, אבל כמו שאמרתי קודם, אנחנו כרגע אחראים. ובגלל שאנחנו כרגע הם אלו שאחראים, אז לבוא ולהגיד, אם אתם תעשו ככה, אנחנו נעשה ככה, ולהיאבק במי יותר חזק ומי יותר נחוש, אני לא חושב שזה מה שנכון כרגע לציבוריות הישראלית. אנחנו צריכים לשדר עוצמה דרך מתינות, לא דרך התקדשות. ולכן אני חושב שנכון כרגע להנמיך את הלהבות, להביע את העמדה בדיוק כמו שהביע שר המשפטים אתמול, שבית המשפט העליון לא יכול לעשות כזאת פסיקה, ואנחנו סמוכים ובטוחים, כפי שהרשויות קובדו עד עכשיו אחת את השנייה, לפחות ברוב המקרים, ככה יעשה גם עכשיו. אתמול הכתב שלנו, מוטי קסטל, חושף את מתווה רביבו, שמסתבר שהסתובב והתגלגל במסדרונות הכנסת. ולא ידענו. מה אתה יכול לספר לנו על המתווה הזה? זה לא באמת. יש כל מיני יוזמות לפעמים פרטיות של חברי כנסת לבוא ולנסות לקדם כל מיני דברים. אליהו רביבו הוא חבר כנסת מצוין, איש פשרה ממש. זאת אומרת, הוא בכל מקום שנתקלתי, הוא תמיד מנסה למצוא את הדרך של פשרה וגישור. יחד עם זאת, כמי שקצת נמצא ברזי העניינים ומכיר את המדיניות ואת העמדה של ראשי הקואליציה, אין מצב שמתווה שמשמר את הרכב הוועדה הנוכחית בכלל היה נדון על הפרק. זה לא קיים. אנחנו לא הגענו הנה לכל הרפורמה הזו כדי למנות שניים, שלושה שופטים. זה לא המצב. זה אם היינו רוצים, הציעו לנו את זה עשרות פעמים בבית הנשיא, לפני בית הנשיא. אנחנו לא פה למנות שתי שופטים. אנחנו פה ליצור שינוי. יש פה שנים שאומרים שאפילו שופט אחד ולתמיד. אין לך בכלל פרטנר כדי להחליף. זאת אומרת, הם בכלל לא צד בדיון. במבנה הוועדה הקיימת, ברור, ולכן כל מתווה או רעיון שמבוסס על שימור מבנה הוועדה הקיימת הוא לא ריאלי לחלוטין. בוא נשאל לסיום לגבי היכולת של הממשלה לעמוד בפרץ. הניסיון לערער את המדינה, את הכלכלה, את החברה, את הצבא, את מעמדה הבינלאומי, את איתנותה. אני מניח שגם מייצר, אנחנו רואים סדקים בקואליציה ואולי אחדות השורות אינה כה ברורה. האם אתה רואה את הממשלה הזאת מצליחה להוציא את כל ימיה? כן. כן, אין אלטרנטיבה אחרת, לא למדינת ישראל, וגם פוליטית, אם אתה מסתכל לשותפים בקואליציה, אין אלטרנטיבה אחרת. מעבר לזה, בדיוק בהקשר הזה, חשוב מאוד העמדה של הציבור הישראלי הימני, זה ששלח אותנו לכנסת, המשך העמידה האיתנה, המשך האיתנות, המשך השקט ושמירת החוק המופתית של ציבור הימין דרך כל המאורעות האלה, זה בדיוק הכרטיס והדרך להמשיך ולתת לנו את העוצמה להתקדם הלאה. באמת, אין מספיק מילים לשבח את הציבור שלנו, כמה הוא אחראי, כמה הוא נכון, כמה הוא מתכנס ונותן את העוצמה שצריך מצד אחד, ומצד שני לא נגרר לפרובוקציות ולפרעות הרחוב שהצד השני מנסה לגרור אותנו. טוב שכך, תמשיכו כך, אנחנו צריכים את התמיכה שלכם. ממש לסיום, האם נמצא את עצמנו שוב ביום ההכרעה לוועדה למינוי שופטים, חוזים בעוד אירוע, איך נאמר את זה, לא מכובד במיוחד בכנסת, שבו מתרוצצים מחדר לחדר, מנסים להגיע בשנייה, 60 של הדקה, 90 לפשרה, או שהפעם נראה מהלך, אתה יודע, חד משמעי יותר, בין אם לפשרה, בין אם לחקיקה לפי רצונה של הקואליציה? תראה, כושר נבואה אין לי, ברור. אבל אני כן יכול להגיד שבעיות עם פשרה... השעון כבר מתקתק, אנחנו מתקרבים למועד הסתיו, למושב הסתיו. בסדר, אז אנחנו נעביר מתווה מאוזן של הוועדה למינוי שופטים, ואני מניח שברגע שזה יעבור, כל 64 חברי הכנסת של הקואליציה, כפי שקרה בנושא של צמצום עילת הסבירות, יצביעו בעד. מי שלא, יצטרך לתת דין וחשבון לציבור שבחר אותו.
ולכן לכולם זה ברור, וזה לא מאחורי פרגוד שאפשר לעשות כל מיני טריקים פוליטיים. פה זה נושא סופר עקרוני, ואני לא רואה מצב שמישהו מחברי הקואליציה יוצא נגד הדבר הזה, אחרי שתתקבל החלטה, כמובן, שסיעה וקואליציה בכלל שעל הכיוון הזה הולכים. חבר הכנסת חנוך מלביצקי, הליכוד, תודה רבה על זמנך הבוקר. תודה רבה לכם. יום טוב שיהיה.